זה בשביל חיזוק של הכתפיים וידיים. אתה לוחץ ומרים את הגוף. ככה? כן. כן. אבל לא לקום, רק כדי... לא לקום. החלק הזה זה לא לקום, אבל החלק השני זה לשים את הידיים ולהתחיל את הקימה. לא לגמרי. לא עמוד, עם הידיים. ככה. כן. זהו, ויושב, לא לקום לגמרי. כן. יש לי תרגיל שאני אוהב לעשות, אני לא יודע אם לא כך שהיה לעשות משכיבה לישיבה בשביל זה לא קשור. לא, זה לא קשור לזה, נכון? לא. זה כפיפות בטן. For the stomach. זה אני עושה, זה אני אוהב לעשות, ואז אני גם אוהב לקחת את הברכיים ולהצמיד אותם לחזה כמה שאפשר. שזה כן יכול להיות ששייך לעניין הזה. זה אולי לשחרור, זה הקטע השני של המתיחות. הלאה. עכשיו אתה צריך לקום. אוקיי, עכשיו אתה עומד. מאחורי הכיסא. ישר על הגב של הכיסא. ועולה ויורד. עולה ויורד את בו, there's a lot of pictures. לעלות על ה... כן, בדיוק ולרדת. הנה, עכשיו אני מטר 90. אבל לרדת. ולאט לאט, הם אוהבים את כל הפיזיותרפיסטים, הכל לאט לאט. נכון. יאללה, לרדת. להרגיש כל שריר. תעלה. יפה. The TheraBand will be good in these exercises also. Here. That what? That you tie the TheraBand around. Around the legs? Yeah. אז רגע. תתרחק מהקופסה שמה, ואתה צריך לקחת את הרגליים הצידה. ככה? Yeah. אבל עושים עושים first one leg 10 times and then the other leg, or It doesn't matter, it could be either you way. can do that? הכי חשוב זה לעמוד ישר. אבל בדיוק, כשאתה עושה, אז הרגל הזאת אתה עושה טוב, הרגל השנייה, גם בסדר. מתחיל לזוז. זה קצת מזייף כדי להגיע לתוצאה הרצויה. כן, שזה מכאן הרבה יותר...